בראשית דבריי הייתי רוצה לברך את בעלת הבית ואת בעל הבית שפותחים כאן באופן קבוע את הבית לדברי תורה ולארח את כל הציבור, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם בריאות איתנה, הצלחה וברכה בכל מעשה ידיהם, נחת, כל מה שירצו ברוחניות וגשמיות, שבורא עולם יפתח לכם את כל השערים בעזרת השם. להצלחת כל המשתתפות כאן כולם, כל אחת בעניינה הוא מה שהיא צריכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ולבני משפחותיכם רוב נחת ושמחה בעזרת השם. טוב, בואו נצא לדרך. יש לנו היום שיעור, הייתי אומר קצת מעמיק, אבל ברוך השם הקהל כאן באופן קבוע הוא קהל מאוד איכותי, והעברנו כאן תכנים קצת מעבר, לכן אני גם מרשה לעצמי, כמו שאומרים, לבחור את הנושא הזה ולהעמיק איתו ביחד איתכם. אנחנו ציינו בתחילת השבוע, ביום שני, ציינו את ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות. בדרך כלל ט"ו בשבט תמיד יוצאת עם פרשת השבוע של יציאת מצרים. זה עכשיו בפרשות, פרשת בשלח, פרשת יתרו, זה מתן תורה, זה השבוע. אבל בדרך כלל רוב השנים ט"ו בשבט נופל עם יציאת מצרים. ואנחנו כבר יודעים שאין דבר כזה מקרה שאירוע נופל קבוע מקביל לפרשת השבוע. יש קשר בין הפרשה לבין האירוע. למרות שעל פניו אין קשר. מה הקשר בין ט"ו בשבט חג האילנות לבין פרשת יציאת מצרים? אנחנו הולכים לבדוק את הנקודה הזו עוד מעט, והדבר הכי חשוב שנראה מה זה קשור אלינו, זה לא שיעור בפילוסופיה, זה שיעור מעשי. אנחנו רוצים לצאת עם תובנות, עם דברים. אז בואו נפתח קודם כל בשאלה, מה פתאום חוגגים את ט"ו בשבט? ט"ו בשבט, מה זה ראש השנה למעלה? לאילנות. לאילנות, אנחנו לא בולי עץ. השקדיה פורחת, לא משנה, אבל למה אנחנו חוגגים את החג הזה? מילא ראש השנה זה ראש השנה לאדם. אז אנחנו יודעים, כי האדם עץ השדה, אז בגלל שאנחנו דומים לעצים. דוד המלך אומר, נמשל כבהמות נדמו, שהאדם דומה גם לבהמה. אגב, יש לנו המון מכנים משותפים עם בהמה, ויש כאלה שזה נשאר להם רק מכנים משותפים בהמה. ראש השנה למעשר בהמה זה ראש חודש אלול. האם מישהו כאן ציין בראש חודש אלול לראש השנה לבהמה? לא. מה זה קשור אלינו? הבהמות הן בהמות, מה זה שייך אלינו? למה דווקא לעצים אנחנו מיד מתחברים? האדם נמשל לעץ, והאדם באותה מידה נמשל גם לבהמה. אין הבדל, אם הולכים על משלים ונמשלים, אנחנו נמשלנו גם לבהמות. למה דווקא ראש השנה לאילן? השלכות להלכה של העולם. גם ראש השנה למעשר בהמה, יש לזה השלכות לכל מיני דברים שקשורים לענייני מעשרות. נכון, גם האדם דומה לבהמה, אוכל כמו בהמה, ישן כמו בהמה, קם כמו בהמה, חסר לאדם חמים משותפים עם בהמות. אולי מתקנים גם נשמות בבהמות, שוחטים, מברכים, מולכים את הדם, יש גם בזה תיקונים. אם מחפשים תיקונים, יש מלא תיקונים. הלוואי נתקן את עצמנו לפני ש... לא, למה אני מחדד את זה? התשובות טובות, הנאמרים פה, זה פסוקים, זה דברים נכונים, אבל... הנקודה היא, אם אנחנו היינו למשל חוגגים את הכל, אז אני מבין, אנחנו דומים לזה מציינים, דומים לזה מציינים, מה שאתה דומה אתה מציין. אבל כביכול אנחנו על כל הדברים מתעלמים, ורק כשזה מגיע לאילן, הופ, שם אנחנו קופצים, פותחים שולחן, שים פירות. את האמת היא, אולי אנחנו אוהבים חגיגות. אז הייתי מציע בראש השנה למעשר בהמה לעשות על האש. יש חג כזה שעושים על האש, אפשר לעשות עוד חג כזה. זה לא בדיוק דומה. למה? ט"ו בשבט זה התחלה חדשה, זאת אומרת, אנחנו רואים גם את... גם מעשר בהמה זה התחלה חדשה. זה מעשות. בסדר, זה לגבי ספציפי לבהמה. למה? זה קשור לאדם, ברפת שלו, יש לזה השלכות הלכתיות מאוד מאוד חשובות. איזה בהמות מתעשרות עם שנה שעברה, איזה לשנה החדשה. בדיוק כמו ראש השנה לאילן, איזה דברים שייכים למעשות של שנה שעברה ואיזה שייכים למעשות של השנה החדשה. גם ראש השנה לאילן זה למעשה. גם העניין של הזמן, בזמן שזה מפה. יש מעין התחדשות כזאת, זה זמן שכבר קרה. מה? שיא החורף עבר. שיא החורף אני לא יודע, בינתיים אני לא רואה באילנות שום התחדשות, יש לי עץ ליד הבית, רוקנו אותו מעלי. אין כלום, נשאר. ערום כמו ששתלו אותו. אז מה, על מה עושים את החגיגה? עכשיו אני מחדד את זה כי זה נכון שהאדם דומה לעץ, אבל יש פה באמת נקודה שצריך להבין את הקשר הפנימי
החשוב בעניין הזה. טוב, בואו נצא לדרך. אני רגע אחד מניח את ט"ו בשבט, אני מיד חוזר לזה, אבל אני רוצה לתת כאן הקדמה, ועם ההקדמה הזו אולי אנחנו נוכל להבין למה אנחנו מאוד מאוד מחוברים דווקא לט"ו בשבט. שזה עבר, אבל זה לא עבר זמן לבטל קורבנו, זה עבר, זה נוגע היום עדיין, עדיין זה תקף, אנחנו תכף נראה שזה פרקטי ומעשי גם שמצא מכאן בלי קשר לאכילת הפירות. אבל היינו עושים גם מסיבות ט"ו בשבט. וגם אחרי המסיבה שכל אחד לקח את הפירות היבשים, גם אז עדיין זה מאוד חשוב. אז בואו נצא לדרך. יש גמרא מאוד מעניינת, שהגמרא שמה שואלת על כל מיני פתגמים עממיים. מה המקור של זה בתורה? ככה הגמרא שואלת. למשל, בואו ניתן דוגמה. יש פתגם שאנשים אומרים, בור ששתית ממנו מים, אל תשליך בו אבן. יפה, זה משפט כזה של הכרת הטוב, ממישהו שנהנית, אז תדע להכיר לו על זה טובה. אגב, זה אחד הדברים הכי קשים. היה פעם רב גדול שעשה טובה למישהו, אחרי שהוא עשה לו טובה, הוא לקח חופן של אבני חצץ ונתן לו. אמר לו, כבוד הרב, מה זה? אמר לו, לא, שאתה זורק עליי אבנים, אם לא אכפת לך אבנים קטנות, לא לזרוק סלעים. אז נתתי לך, לפחות אני יודע מה תזרוק. הוא אומר, מה, ככה אתה חושד בי שאני? אמר לו, הרב, טיבו של עולם. למי שעשית טובה גדולה, ממנו תקבל את האבן הכי גדולה. ככה זה. למה? אני אגיד לכם מאיפה זה מגיע. האדם לא אוהב להיות חייב. שמישהו עשה לך טובה גדולה, אתה מרגיש חוב גדול. אתה כביכול משתיק את המצפון בזה שאתה אומר אני לא חייב לו, אתה זורק עליו כאילו אבן, זה כאילו סוג של התכחשות פנימית, אני לא חייב לו. אבל צריך לדעת שבעבודת השם בן אדם חייב, חייב כל הזמן לזכור אפילו טובה קטנה שמישהו עשה לו. יש מקובל מאוד גדול, אתם ודאי שמכירים אותו. קוראים לו הרב דוד בצרי, שמעתם עליו? מקובל גדול, גם הבנים שלו תלמידי חכמים. הוא פגש יום אחד חבר שלי, והוא אומר לו, אתה יודע, בזכות מי, בזכות מי אני זכיתי להגיע ללימוד התורה, ואחרי התורה לתורת הקבלה, והיום ברוך השם יש לו ישיבה גדולה בירושלים, רב גדול ומפורסם, אתה יודע בזכות מי זה? אמר לו, בא נגיד לך בזכות מי. הוא אומר לו, אני הייתי בחור בן 12, שהגעתי ללמוד בישיבה. כל הבחורים גדולים וזה, ואני כאילו איזה בחורצ'יק צעיר שעכשיו מגיע. הוא אומר, לא מצאתי את עצמי. באתי בשעה אחת בצהריים, זה היה כאילו ההתחלה, הגיעו באחת. כל אחד מתארגן, המבוגרים כל אחד יודע מה הוא צריך, איפה הוא יושב בבית הכנסת, איפה הוא אוכל בחדר האוכל. הוא אומר, אבל אני הייתי נבוך. הוא אומר, ופתאום הגיע אליי בחור מבוגר, שם עליי את היד ואמר לי, בוא, דוד, אתה משלנו, הכניס אותו על העניינים. הוא אומר, הושיב אותי שם עם כל החבר'ה, נתן לי את התחושה הטובה. הוא אומר, אני כפסע ביני לבין לעזוב את הישיבה. באתי, לא מצאתי את עצמי, לך הביתה, מה עכשיו אתה צריך בשביל למה שיהיה חיים קשים? הוא אומר לו, הבחור הזה הכניס אותי ככה לחבר'ה, ולהיכנס לחבר'ה אני נכנסתי ללמוד. הוא אומר, ומשם גדלתי וגדלתי, ברוך השם. הוא אומר לו, אתה יודע מי זה היה הבחור הזה ששם עליי את היד ואמר לי, בוא תיכנס? הוא אמר לו, זה היה אבא שלך. אבא שלו זה הרב ניסים בן שמעון, זה הגיסו של הרב שלום כהן בירושלים, נשיא המועצת, הרב ניסים בן שמעון, הוא ראש אבות בתי הדין בתל אביב. יהודי תלמיד חכם, הרב עובדיה מאוד מאוד אהב אותו. ומשפחה שכל האחים שם יצאו צדיקים מאוד גדולים. אמר לו, תדע לך, זה אבא שלך. אמרתי לו, לאותו אחד שסיפר לי, אמרתי לו, תדע לך, זה הגדלות של הרב דוד בצרי. מה, אני בטוח שהוא עשה בחיים שלו עוד הרבה צמתים והתמודדויות כדי להגיע לאן שהוא הגיע, לא כותבים את זה מהעץ. אבל הוא זוכר דווקא את הרגע הראשון, שהנה היה פה איזה יהודי, בחורצ'יק צעיר, ששם עליו יד, אמר לו, בוא תיכנס, הוא לא שוכח לו את זה, זה נקרא הכרת הטוב. הכרת הטוב זה לזכור גם פרטים קטנים, בור ששתית ממנו מים זה דומה לו, אל תשליך בו לעולם אבן. אז הגמרא אומרת, מה המקור של זה? אגב, למה באמת צריך לחפש מקור? סתם פתגם, אנשים מדברים עליו, כל פתגם צריך עכשיו מקור בתורה? התשובה היא, פתגם בעם ישראל תמיד יש לו מקור תורני. אין אצלנו סתם משפטים. מצאת משהו שיתזרח בין כולם, יש לו שורש. חפש את השורש שלו. אגב, יש לזה שורש, אתם יודעים מה השורש?
הקדוש ברוך הוא אומר, לא תתאב מצרי, כי גר היית בארצה. את המצרים אסור לנו לסנות אותם. למה? כי היינו שם, הגרים, מה היינו שם? הכילו אותנו מרורים, עבודת פרך, נכון. נתנו לך אדמה, נתנו לך קורת גג, אתה צריך לשמור הכרת הטוב. מאוד מעניין, זה המקור אגב, זה המקור לזה. טוב, אבל זה לא הנקודה, הנקודה עכשיו זה הקטע הבא. הגמרא אומרת, ישנו משפט, שאנשים אומרים אותו. מתי שהיינו צעירים, היינו גברים. גברים חזקים. נכון. היום שאנחנו זקנים, אנחנו כמו ילדים קטנים, מוגבלים, תלותיים, צריכים עזרה. מה המקור של המשפט הזה? ככה פתגם שאנשים אומרים, קד אבינה זוטרי, שהיינו קטנים לגברי, היינו גברים. היום שהזקנו, דרדקל, אנחנו קטנים, דרדקים, הפכנו להיות כמו ילד קטן שהוא יותר קלוטי. אנשים רואים את זה במציאות. אגב, למה צריך לחפש לזה, לפתגם הזה מקור? זה מציאות, זה לא פתגם. מציאות, אתה יכול לראות, אנשים צעירים, עם כוח, אנשים מבוגרים, תשושי כוח. זה לא פתגם, זה מציאות חיים. יש פה רעיון שהוא הרבה יותר פנימי. השאלה של הגמרא היא שאלה, למה הקדוש ברוך הוא ברא מציאות שהיא לכאורה מציאות לא תקנית? שבן אדם מגיע למלוא כוחו, לפני שהוא מגיע למלוא דעתו. אתה נותן, אני אתן דוגמה, אתה לוקח נער צעיר, נגיד ילד בן 10, מעלה אותו על סמיטרלר, אומר לו שם. נתת לו כלי עוצמתי ביד, אבל הוא לא באחריות לנהל כלי כזה. אתה נותן היום לבחור צ'יק צעיר, בן 18, בן 20, נותן לו הרבה מאוד כוח. הם יכולים להיות ערים המון שעות, לעשות הרבה דברים. הם בטוחים אגב שהם יודעים את החיים על כף היד. כן, לא משנה, בשיא עונם וכוחם, ואנחנו יודעים שהם לא בשיא דעתם. עכשיו אתה מגיע לגיל מבוגר, זה כבר ניסיון חיים, חוכמת חיים, אנשים עם דעת, אנשים שכבר יש להם שכל, אבל אז אומר לך, אין לי כוח. האמריקאים אומרים משפט מאוד מטופש, העולם שייך לצעירים. משפט עבילי לחלוטין, הצעיר הוא חסר דעת, למה תיתן לו לנהל את העולם? אבל המציאות היא כי יש להם את הכוח, הכוח נמצא בידיים של הצעירים. אז הגמרא שואלת, למה אנחנו רואים מציאות שהיא מציאות לא הפוכה? המציאות התקנית הייתה צריכה להיות כזו, שבן אדם שהוא מגיע למלוא דעתו, שיש לו שכל בגיל 60, 70, 80, אז הוא יהיה במלוא כוחו. ואז הוא יכל לממש את הדעת שלו בצורה טובה. ככה שואלת הגמרא. התשובה מאוד מפתיעה. המקור לזה שאנשים צעירים יש להם כוח לפני שיש להם שכל, ואנשים מבוגרים יש להם שכל ואין להם כוח, אומרת הגמרא, זה ביציאת מצרים. יציאת מצרים? כן, זה המקום. ביציאת מצרים כתוב שעם ישראל יצא ממצרים, והשם הולך לפניהם יומם. הקדוש ברוך הוא הולך לפני המחנה. שאומרים הקדוש ברוך הוא, הכוונה היא השראת שכינה, גילוי של עוצמה וכוח. אין דבר יותר חזק מאלוקים. עם ישראל ביציאת מצרים, זה הביטוי אגב שמופיע בנביא, זה ביטוי של לידה. לידה. יציאת מצרים נקראת לידת העם היהודי. מי אמר את זה? כתוב בתורה. פסוק מפורש בספר דברים. או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, כמו שיש עובר, סליחה, אישה, ובתוך האישה יש עובר, גוי מקרב גוי. לקחו איתם ישראל מתוך הקרביים של האומה המצרית. בספר יחזקאל זה כתוב מפורש. הנביא יחזקאל אומר, ואת ביום הולדת אותך, לא קרת צרך ולא רחצת במים, והמלך לא הומלכת. הנביא שם אומר שתינוק נולד, אז יום ההולדת שלו, יום הלידה שלו, אז שוטפים אותו ורוחצים אותו ומטפלים בו. אומר הנביא, אבל את, בני ישראל, עם ישראל, שאת נולדת לעם, אף אחד לא טיפל בך. המצרים כאילו לא טיפלו בנו, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו שם באור שינינו. הביטוי של יציאת מצרים הוא לידה. היינו עם צעיר. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר. הקדוש ברוך הוא אומר, כן, שהייתם נערים, אני זוכר,
אספתם את הכל, הלכתם אחריי במדבר. מים מים, מים מזון, מים כל שאר הדברים. לא שאלתם שאלות, יצאתם לדרך, הלכתם אחריי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני זוכר לכם את זה. ואז כתוב שהקדוש ברוך הוא הלך לפניהם. את האמת היא, פה חשוב לי לציין, שבעיקרון יציאת מצרים היא לא התכלית. אף אחד לא חשב שלצאת למדבר זה יעד כמטרה. היציאה של מצרים הייתה אמורה להוביל לארץ ישראל. זאת אומרת, תחנת המוצא זה יציאת מצרים, זה חג הפסח. לכן, חג הפסח, באיזה חודש אנחנו חוגגים אותו? ניסן. איך קוראים עוד שם לחודש ניסן? חודש מה? אביב. חודש האביב. אין לי זה חודש האביב. רגע אחד. היינו אמורים להיכנס בחודש אב. זו הכניסה של כניסה לארץ בתוכנית המקורית. המרגלים חזרו בתשעה באב, בעיקרון היו צריכים להגיד דברים טובים, היו אומרים דברים טובים, שלושה ימים היינו בט"ו באב נכנסים לארץ ישראל. זו הייתה התוכנית, הם קלקלו, הם אמרו דברים לא טובים, בקיצור זה נתקע. אבל ברמת העיקרון, חודש אב היינו צריכים להיכנס. חשבתם פעם למה ניסה נקרא אביב וחודש אב נקרא אב, אב, אביב, זה קצת דומה, נכון? אב של 12 חודש. איך? אב של 12 חודש. אב י' ב', אב ל' ב', ולמה אב נקרא אב הוא החודש החמישי? תמיד שאנחנו רוצים לתת דבר שהוא מהותי בלשון הקודש, שאני רוצה להקטין אותו ולעשות אותו מזולזל יותר, אני מכפיל את המילה. בואו ניתן לדוגמה. אל. אל, זה יפה, ושאני רוצה להגיד עבודה זרה, איך אני קורא לזה? אליל. זה אלילי, מה זה אלילי? מה הכוונה? לקחת אל, שזה דבר שמלוא כל הארץ כבודו, הפכת את זה, אתה משתחווה לאיזה פסל, אתה יכול להכניס אותו בתוך הכיס, זה נקרא אליל, הקטנת אותו. אבא, זה דבר חשוב, אב, שאתה רוצה להגיד אב קטן, איך קוראים לזה? אביב. יציאת מצרים הייתה בחודש האביב, זה רק התחלה, זה לא תכלית. התכלית אמורה להיות בחודש אב. זו המטרה, להיכנס לארץ ישראל. אגב, זה קרה פעם אחת בהיסטוריה, בתקופת עזרא הסופר, שעזרא העלה את כל עם ישראל מבבל לארץ ישראל בבית המקדש השני, הם יצאו מבבל בחודש ניסן, חודש האביב, חמישה חודשים ארך המסע, ובאיזה חודש נכנסו לארץ ישראל? אב. לכן אומרים שט"ו באב זה אחד מהימים הטובים. היום חודש אב, לצערנו, הוא חודש גרוע מאוד, לא חודש מוצלח, אבל זה בגלל שקלקלנו. אבל אלמלא הקלקול, אב אמור להיות חודש מצוין. אביב, אב, התחלה וסיום. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים בכוח, בעוצמה, והשם הולך לפניהם. איך נכנסנו לארץ ישראל? גם אם הקדוש ברוך הוא הולך לפני המחנה? אז אומר הפסוק ככה, הקדוש ברוך הוא אומר, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך. לא, אני כבר לא מלווה אותך, זה יהיה מלאך. להנחותך בדרך ולהביאך אל המקום אשר הכינותי. לארץ ישראל נכנסים, כבר זה לא בורא עולם, הוא שלח שליח. במילים אחרות, בוא נקרא לזה ככה בשפה שלנו, יציאת מצרים הזדקנה. היא יצאה במהלך עוצמתי, השם הולך לפניהם, אבל שבאו להיכנס לארץ ישראל, שזו התכלית, זה הדעת, כמו שאומרים, אתה מגיע כבר, הגעת לתכלס, פתאום לא, הגיע מלאך, בורא עולם כבר לא עמד בראש המחנה. לכן יהושע בן נון, כאשר הוא בערב המלחמה בעיר יריחו, אז כתוב שהוא נפגש עמי, עם מלאך השם עומד וחרבו שלופה בידו. אמר לו, תגיד לי, אתה נגדנו או לטובתנו? מה זה מלאך? איפה גילוי השכינה? בורא עולם כבר לא היה שם בגילוי. אלא הוא שלח שליח. אז אומרת הגמרא, הנה זה המקור. אתה צעיר כביכול עם כוח, כשאתה מתבגר, אז ירד הכוח. כמו פה כביכול שלחו מלאך. לשלוח מלאך זה הרבה יותר גרוע מזה, כן? בין השראת שכינה לבין לשלוח מלאך. השאלה היא באמת למה? למה זה היה ככה? למה הקדוש ברוך הוא לא המשיך ללוות אותנו ולהכניס אותנו לארץ ישראל? למה הוא שלח מלאך? שימו לב, פה יש דבר שהוא נוגע לכל אחד מאיתנו. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה יודע למה אני שולח מלאך? אני שולח מלאך בגלל החטא. עם ישראל חטאו במדבר, כבר לא היו ראויים לאותה השראה של שכינה. אם היינו לא חוטאים במדבר,
אז הקדוש ברוך הוא היה מכניס אותנו, ואז הייתה מציאות תקנית שמגיע האדם גם לגיל זקנה ועדיין כוחו במותניו, לא יורד לו הכוח. כמו שיציאת מצרים הייתה בכוח, אבל הכניסה לארץ ישראל, בין היציאה לכניסה היה חטא. החטא גרם לנפילה. אז כשאתה מגיע לתכלית, כבר אתה לא יכול להיכנס במלוא עוצמתך. אנחנו כביכול, בגלל מציאות של חטא, אנחנו כביכול מזדקנים. אתם חושבים שזו תיאוריה? זו מציאות. רוצים מציאות? בבקשה. משה רבנו היה בחטאים של דור המדבר? כן. לא. משה רבנו לא חטא? חטא בעגל? לא, לא. לא, חטא במרגלים? גם לא. משה רבנו באיזה גיל נפטר? 120. מה אומר משה רבנו בגיל 120? הוא משה בן 120 שנה. לא קעתה עינו ולא נס לחול. לא, אין סקנה. נשאר צעיר, רענן. מה קרה? הוא בדיוק עם התהליך. הוא התחיל את התהליך. לא היה משהו שעצר את זה. רוצים עוד דוגמה? יפה. מי זכה להיכנס לארץ ישראל? למרות שהיה את חטא המרגלים, הרי ברגע שהיה את חטא המרגלים, כולם, יהושע, מי עוד? החבר שלו, כלב בן יפונה. משפט מתוך ספר יהושע, פרק י"ב. מכיוון שכלב בן יפונה לא חטא עם המרגלים, אלא אדרבה, אפילו דיבר דברים טובים על ארץ ישראל, משה רבנו אומר לו, אתה דיברת טוב, אתה מקבל את העיר חברון. חברון היא שלך. כך הבטיח משה רבנו ליהושע בן נון. נכנסו אחרי 40 שנה במדבר, ועוד 5 שנים של מלחמות, ו-45 שנה אחרי ההבטחה של משה רבנו, הגיע הזמן שצריך לפרוע את הצ'ק. ניגש כלב בן יפונה ליהושע בן נון, אומר לו, אתה זוכר שמשה רבנו לפני 45 שנה שלח אותי ואותך, והוא אמר שאני מקבל את העיר חברון. חברון, אגב, אתם יודעים מה המשמעות של חברון? הזוהר כותב, חברון זה מלשון חיבור. חיבור, חיבור. זו הסיבה שקבורים שם האבות הקדושים. זו הסיבה שכל הנשמות, זה הזכרנו את זה כבר פה בעבר, כל הנשמות בדרכם לבית דין של מעלה אחרי 120, עוברות דרך איפה? מערת המכפלה. זה המקום שמחבר בין עולם גשמי לעולם הרוחני. לכן זה נקרא בשם חברון. חברון זה מלשון חיבור. הוא אמר לו, אני מגיע להתאר חברון. אומר כלב בן יפונה, אתה יודע בן כמה אני הייתי מתי שמשה רבנו שלח אותנו? לפני 45 שנה, בן כמה הייתי? אומר לו, הייתי בן 40. חלפו 45 שנה, בן כמה הוא היום? 85. הוא אומר לו, אני רוצה לכבוש את העיר חברון בכוחות עצמי. בן אדם בגיל 85, עם כל הכבוד, זה לא גיל למלחמות. זה גיל שאתה משחק עם הנכדים בגינה. לא, זה לא גיל של מלחמה. אומר כלב בן יפונה את המשפט הבא. כוחי אז, גיל 40, אדם בשיא כוחו, כוחי אז ככוחי עתה. לא קרה לי, אני בגיל 85 כמו בחור בן 40. למה? לא חטא. לא חטא, אז הוא נשאר עם התוכנית המקורית. זה ממש, הנה דמויות שאתה רואה שהם עמדו מיציאת מצרים ועד הכניסה לארץ, עמדו בקריטריונים, לא הסתכנו, לא פגע בהם הזקנה. אבל ברגע שכביכול עם ישראל כולו חווה תהליך זקנה, זה בגלל נקודת החטא. החטא גורם לנו כביכול לנקודת הנפילה. אנחנו צריכים לדעת, גם היום במציאות, היום מחפשים כל מיני פתרונות למערכת של זקנה, לפרוץ את גן הזקנה כדי שאנשים לא יזדקנו, ואדרבה, הלוואי ובאמת זה יצליח ויפעל את פעולתו. אבל ברובד הרוחני, ברובד הרוחני, הזקנה נובעת מהחטא שלנו. בגלל אם כביכול לא היינו במצב של חטא, לא היינו חוטאים, לא יכלה לחול בנו אותה זקנה. גם כעם, לא רק אדם פרטי, יכול להיות שבן אדם פרטי הוא צדיק גדול. אבל מה לעשות שבורא עולם בודק אותנו כעם, כמכלול? כמכלול אנחנו לא עומדים בקריטריון. אם היינו עומדים בקריטריון, והרי לכם דוגמה לכמה דמויות שעמדו בזה, לא פגע בהם את אותו תהליך של זקנה. ולכן, כשאתה רואה מציאות מעוותת, שבחור צעיר עם כוח בלי שכל, ואדם מבוגר עם שכל אבל בלי כוח, המציאות הזו זה עיוות של החטא, לא כך ברא אלוקים. שיצאנו ממצרים, יצאנו בעוצמה, והיינו אמורים שהעוצמה תלך ותעלה עד שניכנס לארץ ישראל. לכן אגב,
אם אתם יודעות, אנחנו שמים דגש כל הזמן על יציאת מצרים. כל הזמן מזכירים יציאת מצרים, למשל בקריאת שמע, זכר ליציאת מצרים. בקידוש בשבת, מה מזכירים? זכר ליציאת מצרים. לא מזכירים את הכניסה לארץ ישראל. למה? אני חושב שדווקא הרעיון התכליתי זה הכניסה לארץ. כי נכנסנו לארץ חצי צולעים. עזוב, בואו נדבר על יציאת מצרים. שם היינו כמו שצריך. אנחנו רוצים תמיד לחזור לזכר ליציאת מצרים. זה למעשה הרעיון. אם אנחנו מתחזקים, עכשיו שימו לב טוב, פה הנקודה הפרקטית. אם אנחנו מתחזקים בעניין הזה של קיום מצוות, כמה שאני, את, כל אחד מאיתנו, אפשר להגיד טוב, עזוב לומר עכשיו, מתקן את העולם, אז אין סיכוי, זה לא נכון. אם כל אחד יתקן את עצמו, כל אחד יוסיף לעצמו מצווה קטנה, כל אחד יעשה איזה מעשה טוב, הפעולות הללו משפיעות לא רק עלינו, אלא משפיעות על כל עם ישראל כולו. ויחול שינוי. כי מי צאתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות. אומר הנביא ישעיהו, לעתיד לבוא, כמו ביציאת מצרים, ככה האלוקים יראה לנו נפלאות. זאת אומרת שהמציאות המעוותת שאנחנו חיים בה, עתידה להשתנות. נקודה. זה בשורה משמחת. איך? על ידי הגאולה. איך מקרבים את הגאולה? מצווה קטנה שלי, מצווה קטנה, רק זה מה שמקרב. מה שיכול להביא יותר את המשיח במהירות, זה המעשים הקטנים שלנו. זה אמור לשנות מציאות חיים, עד כדי כך. כי המציאות שאנחנו חיים כיום, היא לא מציאות תקנית. לא ככה מערכת אמורה להתנהל. וזה באמת דבר שהוא מעניין. אם זו ההבנה מה העומק של יציאת מצרים, אני רוצה להבין מה העומק של ט"ו בשבט. רגע אחד. לפני שאני עובר לט"ו בשבט, אנחנו נעשה פה איזו עצירה קטנה. אני רוצה התייחסות, סיפור מאוד מעניין שקרה בהקשר ליציאת מצרים. ביציאת מצרים כתוב שהכלבים לא נפחו במכת בכורות. המדרש כותב שיצאו דרך שער שנקרא שער הכלב. היו שערים במצרים, כל שער היו לו כל מיני פסלים, אריות, נמרים. יצאו דרך השער הזה שהיה בו דמות של כלבים, הכלבים לא נפחו, שום דבר, הייתה דממה, יש לזה משמעות, כלב בדרך כלל, כל תנודה, הוא הראשון שנובח. ופה הכלבים שינו את מהותם, שינו את תפקידם. סיפור שסיפר לי אותו דיין בבית הדין של הרב קרליץ בבני ברק. הוא אומר, תשמע איזה דין תורה מעניין הגיע להם לפני איזה כמה חודשים. יש באזור המרכז יקב, יקב, אני חושב יקבי כהן, זה השם של היקב הזה. ליקב הזה יש מרכז מבקרים, שאנשים באים ולמה, רואים שם את החביות, את היין, את היינות. עכשיו, במרכז המבקרים יש כמה חביות שיש ביניהן צינור הסנקה. זאת אומרת, בין חבית לחבית יש צינור שמחבר בין כולם, אז כל האולם עם חביות חביות, עם צינור הסנקה בין חבית לחבית, ובנוסף לזה, יש ברז הסנקה שמסניק לחבית אחת, מכניס את היין, ומשם זה עובר לכל החביות. הרי לפניכם הסיפור הבא, סיפור מדהים, תקשיב. יום אחד נכנס למרכז המבקרים, אדם עיוור עם כלב נחייה. כלב שמנחה אותו. כן. אחת החביות הייתה פתוחה, לא תקני, הכל אמור להיות סגור. אחת החביות הייתה פתוחה. פתאום הכלב השתחרר. מהבעלים שלו, רץ לכיוון החבית, נתן זינוק, ריחח ככה, ריחח את היין, ואז לקלק שני לקלוקים וקפץ החוצה מהחבית. בצד השני של מרכז המבקרים בדיוק עבר בעל הבית, ושהוא ראה את הכלב מזנק לכיוון החבית ונותן שם לק, הוא נתן צעקה ששמעו אותה בכל החלל. לא! זה לא עזר, הכלב לקלק וירד. טוב, מה הבעיה? היגיינה כמובן, כן? משרד הבריאות. הזמינו את מיד בדיקה, סגרו את הכל, הזמינו בדיקה של משרד הבריאות, התברר הכלב נגוע בכלבת. משרד הבריאות על המקום פסל את הכל, פסל את כל היין, אף אחד לא לוקח סיכון, פסל את כל היין, חלק מהחביות נפסלו לשימוש חוזר, היה מדובר בנזק של מאות אלפי שקלים. עכשיו, הוויכוח ביניהם היה מי נושא בהוצאות הנזק. מצד אחד,
טען בעל היקב, במרכז מבקרים לא מכניסים בעלי חיים. אין כנסות בעלי חיים. מה אתה נכנסת עם בעל חיים? אומר לו העיוור, זה בעל חיים, זה העיניים שלו. אומר לו, אז היית נכנס עם מקל. למה אתה צריך להיכנס עם בעל חיים? יש עוד דרך. אומר לו העיוור, למה השארת חבית פתוחה? אתה גם אתה היית רשלן. בקיצור, כל אחד טען שהצד השני הוא לא בסדר. את האמת היא, שניהם היו אנשים דתיים, ככה סיפר לי הדיין, ושניהם לא רבו. הם החליטו לא ללכת לבית משפט, הם החליטו לבוא לדין תורה, והם אמרו, אומר בדרך כלל שמגיעים ושיש לך מאות אלפי שקלים על השולחן ויכוח מי חייב, אתם מבינים לבד איך זה הולך. הוא אומר, שניהם הגיעו ואמרו, אנחנו רוצים לדעת מה אלוקים היה אומר בדבר כזה שצריך לעשות. לא רוצים לריב, אבל רוצים את האמת. קודם כל, אני אעצור פה. מה לדעתכם, מי באמת חייב? העיוור או בעל היקב הראשון? בעל היקב. בעל היקב חייב? לא, העיוור. ולכתחילה למה לא להיכנס עם הכלב? אין שומר בכניסה, זה מרכז מבקרים, אנשים באים, נכנסים. אבל העיוור? לא נכנסים למקומות כאלה עם בעל היקב. תחרר אותו. למרות שזה מקום ציבורי, חצי ציבורי פרטי, כן, אבל... נכון, אבל לדוגמה, גם במקומות ציבוריים, יש מקומות שלא נכנסים כלבים, לרכבת לא עולים עם כלב, לאוטובוס, יש מקומות שאתה לא נכנסים בעל חיים, גם לא למרכז מבקרים, לא נכנסים עם כלב. אנשים לא נכנסים לסופר עם כלב. אז מי באמת פה צריך לשאת בנזק? מה אמרתם לראות? לא, עיוור. עיוור. כן, אני אומרת עיוור. כן, למה הוא שחרר את הכלב? הוא לא שחרר, הכלב שחרר. הוא היה חייב להחזיק אותו. הוא מלווה אותו. הוא אמור לשים אותו בחוץ. הוא להשים אותו בחוץ, הוא שיחזיק אותו. למה בעלי היקב? בעלי היקב, הוא צריך להיות אחראי בעצמו. לחשוב על כל הדברים, אם אתה אמרך, אתה צריך לחשוב על הכל. שמה? שאולי אדם פלוני או פלוני יבוא ככה, אז בן אדם שעבר על החוק ונכנס עם בעל חיים למקום שהוא לא אמור להיכנס איתו, בעל היקב אמור לשאת בעל חיים? מי אמר שעבר על החוק? כי החוק אומר שאין כניסה למקום. הכלבים לא נכנסים. לא היה שלט. לא היה שלט. נכון, אבל מצד שני יש אלטרנטיבה, אדם עיוור יכול להיכנס עם הכלב. באותה מידה, לא משאירים אותו כעיוור באפלה. אבל העיוור לא רואה את השיר. מי שמזמין, ומי שנוגע שיבוא, אבל הוא צריך לשאול על הכל, הוא המזמין. הוא לא הזמין, הוא השאיר את זה פתוח, והוא נכנס בצורה שפגע. אני אשאל אותך שאלה, נכנסת לסופר, והסופר מזמין את כולם שיכנסו לתוך לחנות, כן? ושברת מוצרים על ימין ועל שמאל. את פטורה מלשלם? כי הסופר הזמין ואמור לשאת בהוצאות של כל מה שהוא מזמין? שברת שילמת. אם את נהג בצורה לא תקינה, את נושאת באחריות? שברת שילמת. אבל מצד שני, אני אשאל הפוך. מצד שני, אני אשאל הפוך. אם באמת החביות היו סגורות, לא היה קורה נזק. הוא השאיר חבית פתוחה. בקיצור, אני רוצה להגיד לכם, בוא נתקדם. לא, פשרה תמיד זה הכי קל. אם עושים פשרות, לא צריך לבוא לבית הדין. אפשר לפתור את זה בבית. הם רצו לדעת, מי חייב? אבל הכלב הוא שזה... לפני עיוור לא תשים מכשול, ולפני הכלב שלו. טוב, את האמת אמר לי הדיין, שבמשך חודש, הם כל הרבנים שם מתדיינים, לא מוצאים פתרון. הוציאו ספרים לכאן ולכאן. זאת אומרת, כל צד שאחד מעלה לחייב, עולה צד, יש מקור לצד הפוך. בקיצור, הוא אומר, לא מצאו את ההכרעה, את החיתוך, חייב או פטור. אחד הרבנים מתפלל כל בוקר עם רבי חיים קניבסקי. רבי חיים קניבסקי לא יושב בבית הדין, הוא אדם. כל המושב עוסק בתורה. יש לו סדרי לימוד, יש לו סדרי לימוד מבהילים. הוא לומד כל יום גמרא וזוהר ורמב״ם, ויש לו ערימה של ספרים, שהוא כל יום לומד מהתנ״ך, לומד מהגמרא, לומד מהזה. פעם אחת באתי לשאול אותו שאלה, הוא אומר לי, מה זה כתוב מפורש בתנ״ך, ספר יהושע, אמר לי, כך גשת פה לארון. הגשתי, התחיל דפדף, טיק, הוציא לי את המשפט מתוך ספר יהושע, אמר לי, הנה, יש לזה מקור בנביא. הוא גאון, אבל הוא הרבה יותר מזה מתמיד. ההתמדה שלו זה לשם דבר, לא שנה ולא שנתיים,
כל שנה בערב פסח, ברוך השם בשנים האחרונות זכיתי להשתתף בזה, הוא עושה סיום על כל השס, על כל התלמוד בבלי והירושלמי ועל הרמב״ם, ועל, בקיצור, על איזה ערימה של ספרים שכל אחד זה פרויקט, הוא עושה קידוש, וראו הרבה מאוד ישועות מהיין הזה שהוא בירך עליו. שאנשים לוקחים מהכוס שלו ומוזגים לבקבוקים, למה? מלחמת עולם על, על היין הזה, כי זה יין שהוא מברך אחרי ערימה של תורה שהוא גמר. בקיצור, הוא אומר, בוא נשאל את הרב, נראה מה הרב יגיע. הוא בא אחרי בבוקר, הוא אומר, אנחנו חודש בבית הדין, כולם עריות, לא מגיעים להכרעה. הוא אומר, מעניין מה הרב יגיד. תראו מה זה, הוא מספר לי הדיין. הוא אומר, הגעתי לרב, אמרתי לו, ככה וככה הסיפור, מי חייב? בעל היקב או בעל הכלב? הוא אומר, הוא הסתכל עליי, אמר, הכלב, לפני שהוא טעם, הוא רכרח את היין? אמרתי לו, כן, הוא הריח וטעם. אמר לי, בעל העיוור פטור. כבוד הרב, איך אתה חתכת ככה? אנחנו חודש מתגלגלים עם זה. מה, העיוור פטור בגלל שהכלב הריח? הוא אומר, פתאום הוא שלף לו גמרא מדהימה. תשמעו את הסיפור. יש, בכלל לא קשור, הוא אומר, אנחנו כל הזמן חיפשנו בוויכוחים בהלכות ממונות. בכלל לא נגע, לא, לא הלך בראש שלו לכיוון הזה. יש גמרא מעניינת שמספרת שנחמיה, עזרא ונחמיה, שבנו את בית המקדש השני, נחמיה היה שר במלכותו של דריווש המלך הפרסי. ושהוא רצה לעלות לארץ ישראל לבנות את בית המקדש, אז הוא ביקש רשות ממלך פרס. אז דריווש אמר לו, אין בעיה, אני שולח אותך, תגיד לי מתי אתה הולך, מתי אתה חוזר. זה מה שעניין אותו, מתי אתה הולך, מתי אתה חוזר. אומר נחמיה, שהוא עמד לפני המלך, הוא מתאר באיזה פוזה היה מסביב למלך. אומר, המלך יושב על הכיסא, שימו לב, ולימינו השגל. שגל, מילה מאוד מעניינת, והגמרא מיד מבררת, מה זה שגל? איזה מין דבר, מי ישב לימינו של המלך? אומרת הגמרא, שגל זו כלבה. המלך היה חובב כלבה, והוא היה נותן לכלבה הזו מעמד כמו מלכה, שם אותה לצד ימין שלו, בדרך כלל שמים לימין המלך את המלכה. הוא קצת זה, שם את הכלבה שלו שם לידו, ושהוא קיבל אנשים, אז בלי להתבייש, היה לו איזה כלבה גדולה שהייתה שם נמצאת לידו. לכלבה קראו שגל. הגמרא אומרת, איך יכול להיות שלכלבה זה שגל? מה פתאום? יש מקור אחר בנביא, בספר דניאל, שם מסופר על הנכד של נבוכדנצר שקראו לו בלשצר. סיפרנו את זה כאן כמה פעמים, שהוא עשה לילה אחד משתה גדול, והוציא את הכלים של בית המקדש, ונתן לכולם לשתות יין בכלים של בית המקדש. ואז כתוב שיצא יד נעלמת על הקיר, וכתבה לו איזה משפט, והוא לא ידע, והוא הזמין את דניאל, זכות את הסיפור הזה. כתוב שם שהוא חילק את היין, אז הוא שתה, נתן לשריו, ונתן לשגל. ושם הכוונה למלכה. שהוא הביא למלכה שלו לשתות יין. אז הגמרא אומרת, רגע, שגל זו מלכה, ואתה אומר ששגל זו כלבה? אומרת הגמרא, הרי אולי מי אמר? אולי באמת גם בלשצר הייתה לו איזה כלבה. והוא נתן לכלבה שלו אפילו, אם הוא הושיב אותה לימינו, אז הוא נתן לכלבה שלו לשתות יין. אומרת הגמרא, אין סיכוי. כלבים לא שותים יין. כלב לא שותה יין, הוא לא אוהב יינות. אמר לו רבי חיים קניבסקי, מפה רואים שכלבים לא שותים יין. אז הוא לא נגע ביין. לספר, עכשיו שימו לב טוב. הוא לא נגע ביין. רגע, רגע אחד. לא, הוא נגע ביין, רגע אחד. אבל הוא לא שותה. רגע, פה יש נקודה חשובה. אני אסביר, שנייה אחת. שבן אדם הולך עם בעל חיים, והבעל חיים הזה אכל, אז אתה כבעל הבית נהנת, נכון? אדם הלך עם פרה, פתאום הפרה שלו אכלה את כל הדוכן של החסה. אתה צריך לשלם את זה, עשית פה נזק, נכון? כי הבהמה נהנתה באכילה שלה. אז על זה משלמים נזק שלם. כמה שהיה שווה הדוכן, תשלם את הסחורה. אבל מה קורה אם הבהמה עוברת, ועם הקרן של הרביק נתנה מכה, הפכה את הכל, שברה חלון ראווה לצורך העניין. זה אין לה הנאה. סתם, היא הזיקה. ברגע שאין הנאה,
פיתורים מלשלם. אני כבעל הבית, אני מוכן לשאת באחריות אם יש הנאה לבעל חיים שלי. אבל אם אין הנאה לבעל חיים, הוא סתם מזיק, זה נקרא נזק של קרן, זה פטור מלשלם. הוא אמר לו, שים לב טוב, אם הכלב היה נהנה מלגימת היין, הוא היה צריך לשלם על מה שהכלב נהנה. הכלב לא נהנה לשתות יין, זה לא האוכל שלו. אלא מה? הוא סתם כלב מזיק. וכלב שנקלק והזיק, הוא אפילו לא נהנה ממה שהוא עשה. מלא אם הוא היה שותה ונהנה. אנחנו יודעים על פי המקורות שהכלב לא נהנה משתיית היין. אם הוא לא נהנה, זה נזק, זה כמו קרן, זה לא כמו אכילה. לכן אמרתי שפטור. אמר לו, יפה כבוד הרב, אז למה ביררת עם הכלב הריח לפניכם? באמת מה זה משנה, הריח לא הריח. הוא אומר לו, תראה, אם הכלב לא היה מריח, אז אולי הוא טעם, וראה שזה לא לטעמו. וגם יכול להיות. כלב, הוא אמר לו, שכלב מריח, תראו מה זה, אני חושב כל הווטרינרים יכולים לעשות אצל הרב סטאז'. הוא אומר לו, כלב, חוש הריח זהה לחוש הטעם. אם כלב מריח, זה כמו שהוא טעם. יש היום אגב אנשים, קונדטורים מאוד מיוחדים, הם יכולים להריח לדעת כמה סוכר חסר בעוגה. לסוכר יש ריח. אנחנו לא מבדילים, אנחנו צריכים לטעום, חסר עוד קצת סוכר, פחות קצת סוכר. יש היום קונדטורים, שפים מיוחדים, הם מריחים, אומרים לך עוד חצי כפית סוכר. מריחים את הסוכר. חוש הריח חידדו אותו לרמה זהה לחוש הטעם. לכן הוא אומר, אם הכלב הריח, הוא ידע שזה יין. אם הוא ידע שזה יין, הוא ידע שאת זה הוא לא אוהב. אז למה הוא ליקק? סתם להזיק. כלב מזיק. כלב שמזיק, הבעלים פטורים. לכן הוא אמר לו, לכן אמרתי לך, פטור. יפה. הוא אומר, ולאור זאת הם ביררו עוד הפעם, וזימנו אותם, ואמרו לבעל הכלב, לעיוור, אתה פטור. זהו. הוא אומר לי, וזה לא יסתיים ככה. העיוור אמר, טוב, העיוור היה אדם בעל אמצעים כלכליים. הוא אומר, בכל אופן, כיוון ש... למרות שאני פטור, אבל היה פה נזק של מאות אלפי שקלים, זה לא... בא ברגל, וזה קרה עם הכלב שלו. הוא אמר, אני רוצה להסתדר עם בעל הבית. ואז הם הסתדרו ביניהם, הוא נתן לו איזה פיצוי כספי מסוים. הוא אומר, זה מקרה נדיר שהגיע על סכום של מאות אלפי שקלים, ואנשים לא רבים. מחפשים איך לצאת, הוא אומר זה נדיר, בדרך כלל מגיעים מלחמות היהודים, אבל הוא אומר פה במקרה הזה, הוא אומר וגם, גם שהם רצו להסתדר, הוא אומר אנחנו לא ידענו לפתור, והרב קניבסקי הביא דרך הנביא ודרך פה ודרך שם, מצא הגדרה מדויקת, כלב ויין. זה שליטה מאוד מעניינת של הרב בנביא, אז זה ככה במאמר המוסגר. נזכור את העניין. ט"ו בשבט. אתם זוכרים, היינו ביציאת מצרים, כן? אנחנו קושרים את הקצוות. אני אמרתי, פתחתי את השיעור, אמרתי שברוך השם, באמת, אני אומר את זה כמציאות, לא כמחמאה. ברוך השם, השיעור הזה הוא שיעור מאוד מאוד איכותי, שאפשר להעביר כאן תכנים גם קצת יותר עמוקים, יותר מחשבתיים. יש מקומות שאין ברירה, צריך לספר רק סיפורים, אבל יש פה, ברוך השם, הקהל כאן הוא מאוד איכותי, ואני מרשה, רואה לעצמי לנכון גם כן לתת רובדים קצת יותר עמוקים. אבל בלי תורה. אז עכשיו... כמו שאמרת. אנחנו סוגרים את המעגל ט"ו בשבט. ט"ו בשבט, אמרנו, איזה מין חג זה? אנחנו חוגגים את החג של האילנות, שהאילנות יחגגו להם, מה זה קשור אליהם? למה אנחנו צריכים לחגוג? אני רוצה פה לתת נקודה מאוד מעניינת. שהאלוקים ברא את אדם הראשון, איפה הוא שם אותו? בגן עדן. מה היה בגן עדן? גלגל ענק, לונה פארק, גלצ'ות, מה יש בגן עדן? לא היה לו דאגות, עצים, עצים, ואיתה אלוהים גן בעדן מקדם. בגן עדן, שזה כמובן, גן עדן זה רוחני, זה הכוונה במשל ונמשל, בגן עדן היו עצים. מה מאפיין את העץ? לעץ ישנם שני מאפיינים. מאפיין ראשון של העץ, שאתה יכול לקטוף את הפירות שלו, ולעולם אתה לא פוגע בקרן. זאת אומרת, גם אם אני עכשיו ירוקן את העץ מהפירות, שנה הבאה, נותן מחדש. ואם אני עוד הפעם יאכל את כל הפירות, שלך לבריאות, עוד שנה, ייתן לך מחדש. העץ, תמיד אתה אוכל את הפירות, לעולם אתה לא פוגע בקרן עצמה. אגב, בשונה מהזרעים,
זרעים, למשל, לקחתי את החיטה, קצרתי אותה, שנה הבאה כל התהליך מחדש. לחרוש ולזרוע ולקצור, הכל שוב פעם, לעשות את הכל מחדש. אכלתי את הקרן. בעץ אתה לא אוכל את הקרן, אוכלים רק את הפירות. עוד נקודה שמאפיינת את העץ, העץ הוא נטול תרחה. אתה שותל אותו באדמה, וזה יכול לעבור ממך לבן שלך, לנכד שלך. יש עצים עצי זית שיכולים להחזיק מאות שנים. פעם אחת השקיעו בנטיעה שלהם, ומאז אתה חסר תרחה, ובמקביל אתה תמיד אוכל את הפירות בלי הקרן. אין לך השקעה יותר טובה מאשר להשקיע בעץ. גן עדן סימל לאדם הראשון את צורת החיים הנכונה שבן אדם חי. שאלוקים ברא את אדם הראשון, היה צריך לעבוד על הפרנסה? לא. לא? פעם אחת היית צריך להיוולד, זו ההשקעה הראשונה, ומאז כל החיים הפרנסה שלך הייתה מסודרת. עוד דבר מאוד מעניין, שאלוקים ברא את אדם הראשון, לפני חטא עץ הדעת, שאלוקים ברא את אדם הראשון, הוא היה מוגבל מבחינת זמן החיים שלו? לא. בן אדם יכל לחיות לעולם. רגע, אבל אם עברה שנה... עד 120. לא קרה שום דבר, עד 120 זו הייתה כללה. לא, עד כל החיים. היית אומרת למישהו עד 120, קיללת אותו. קיצרת לו את החיים. הוא לא אמור לחיות מוגבל בזמן. ומה עם הזמן החולף? הנה עברה שנה ועוד שנה. לא קרה כלום. לא נחשב. לא אכל לך מהחיים. נכון. אתה חי, והזמן זה פירות. הזמן עובר. שהאדם הראשון חטא בחטא עץ הדעת. עוד הפעם נכנס לנו פה החטא. כל העסק התקלקל. אומר לו האלוקים, קודם כל צא החוצה מגן עדן, ותפסיק לאכול פירות. תתחיל לאכול זרעים. ככה כתוב שהוא אמר לו. את עשב הארץ תאכל, וכתוב שהאדם הראשון התחיל לבכות. אמר לו, מה, אני והחמור נאכל קש? הוא חשב בהתחלה שאומרים לו לאכול קש. למה דווקא הוא הביא דוגמה של חמור? חמור זה תמיד עניין של חומריות. לכן המשיח רוכב על חמור. אי אפשר לסדר לו איזה מרצדס, מה, למה על החמור? זה לא החמור, אלא הכוונה שהמשיח רוכב על החומריות. חמור מסמל את עניין החומריות, עניין של חומר. אז הוא אומר, מה, עד כדי כך החטא קריטי, שאני והחמור הגענו לאותה רמה? אמר לו אלוקים, לא, אתה תאכל חיטה, בזעת הפך תאכל לכם. האדם, אחרי החטא, הוא כבר לא כמו עץ, הוא כמו עשב. חלפה שנה, ירד לך שנה מהחיים. עוד שנה חלפה, עוד שנה עברה, עוד שנה ירדה, נשאר לך 118 שנה, 117, 110, 100 שנה, 90 שנה, עד 120 לכולם. הזמן אוכל את החיים עצמם. זה לא היה ככה פעם. פעם הזמן היה חולף, לא קשור לחיים שלי, כמו פירות, תקטוף, לא קשור לעץ. היום אנחנו כמו זרעים. קצרת? גמרת את הזרע, אתה צריך לשים עכשיו זרע חדש. חלפה שנה, נגמר. אכלת חלק מהחיים שלך. דבר נוסף, קושי של פרנסה. היום אנשים כדי להביא פרנסה, תורחים. זה לא היה אמור להיות בדיוק כמו הזרעים, נכון? ככה אצל הזרעים, נכון? הזרע, אתה שם אותו, קצרת אותו, אתה צריך לעשות את כל התהליך מחדש. האלוקים אמר לאדם הראשון, היית כמו עץ. כי האדם עץ השדה. היית אמור לחיות לעולם, ולא היית אמור לתרוח על שום דבר, והזמן החולף לא היה אמור לאכול את החיים שלך בכלל. היית אמור לחיות לנצח. צר לי. היום, בזעת אפיך תאכל לחם, קוץ ודרדר תצמיח לך. האדמה נותנת לך קושי. אתם רוצים סגירה של מעגל? מה היה עץ הדעת? איזה פרי זה היה? כתוב עץ הדעת, איזה פרי זה היה? מה הם אכלו שם? מחלוקת. מחלוקת. מה הם אכלו? תנו לי דעות, קדימה. תאנה, תבוא, גפן. גפן. כל טוב הארץ. לא, עץ היה איך? השאלה איך זה היה. שמישהו אמר גם שעורה. לא נתקלתי בשעורה. תפוח זה מהברית החדשה. לא משלנו. זה התגלגל לנו. אגב, אם יש פה גננות, אז כדאי ללמד את הילדים. זה משתרש לנו לצערנו. מלמדים את הילדים על עץ הדעת. היא נתנה לו לאכול תפוח. זה לא נכון. תפוח זה מהברית החדשה, זה לא מהתורה. לא מהמקורות שלנו כאן. זה העץ. במקורות שלנו ישנם ארבע דעות, או יותר נכון חמש דעות. דעה ראשונה, תאנה. והתפרו על התאנה. דעה שנייה, גפן. דעה שלישית, אתרוג. אתרוג. דעה רביעית,
חיטה. חיטה? שואל המדרש, חיטה זה לא עץ, תאנה, גפן, ואתרוג זה עצים, זה מסתדר. חיטה? חיטה זה בכלל לא עץ, חיטה זה זרע. תשובת המדרש. לפני החטא, החיטה הייתה עץ שגובהו היה כארזי הלבנון. כמו עץ ארז גבוה. אתה כותב פירות החיטה, והעץ נותר כרגיל. שהאדם הראשון קלקל ולמעשה פגם בעצמו, נפגם גם העץ עצמו, והחיטה הפכה להיות זרע. בדיוק כמו הבן אדם, אוכל את החיים. גם היום אתה אוכל את החיטה, אכלת את המהות שלה. אתה צריך פעם הבאה לעשות את כל העבודה מחדש. אנחנו חוגגים את ט"ו בשבט ויוצאים עם המסר של ט"ו בשבט לכל השנה כולה. יש לנו בעולם הזה, דוגמה איך בן אדם צריך להיראות. כי האדם עץ השדה. שוב פעם, אנחנו חיים היום במציאות מעוותת. קושי של פרנסה ותוחלת חיים מוגבלת. זה לא אמור להיות. אנחנו אמורים להיות כמו האילן. אין טרחה ומציאות חיים שהיא לא מוגבלת בזמן. וזה עתיד להיות. זה לא רק משאלת לב, או אתה יודע מה פעם הייתי. אלא כך זה עתיד להיות, כמו העניין של הגאולה. כמו שבגאולה אמרנו שכמי צאתך מארץ מצרים הרד מנפלאות, ככה גם לעתיד לבוא. המוות הסתלק מן העולם. הוא בילה המוות לנצח ומחה אדוני אלוהים דימה מעל כל פנים. אומרים את זה בכל בית אבל. למה אומרים את זה בבית האבל? אומרים לאבלים שבן אדם נפטר, זה מציאות לא נכונה, לא ככה בן אדם אמור לחיות. אנחנו אמורים לחיות לנצח וזה עתיד להיות, לעתיד לבוא. ואותו דבר גם קושי הפרנסה. זה אמור להסתיים. ברגע שהמשיח יגיע, כתוב שכבר לא יהיה מלחמות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ורבץ אריה עם כבד. זאת אומרת, המציאות, אנשים יחזרו להיות רגועים. לא רק האנשים, הבריאה תחזור להיות בריאה רגועה יותר. לא יהיה את הקושי של הפרנסה. נהיה כמו שצריך להיות, כמו שבאמת התכלית האמיתית. אז לכן דווקא ט"ו בשבט. זה חג שמסמל את חג העתיד. וזו הסיבה שט"ו בשבט חוגגים אותו באמצע החורף. לכו תחפשו עכשיו על העצים איזה משהו. אין כלום. עכשיו הוא מכה בשורשים, הוא יונק לשורשים את כל המים, את הכל. עוד כמה חודשים שתראה פריחה ולבלו ואת הכל צומח, זה מהיום הזה. בגאולה השלמה, העתיד, שתראה פריחה, לבלו וסגסוג, זה מהיום הזה. מה היום הזה? כמה שאנחנו מוסיפים יותר מצוות. בדיוק חזרנו לאותה המשבצת. מה מקרב את הגאולה? המצוות שלנו. מצווה ועוד מצווה, מעשה טוב, אבל אני לא רואה שום דבר. אם קיבלתי שבת 10 דקות מוקדם יותר, לא ראיתי שבא המשיח. אם הנחתי תפילין הבוקר, לא ראיתי שקרה משהו. נתתי צדקה לבן אדם עני, לא ראיתי שעשית משהו. אומרים לך, בוא, סתכל על העץ. גם עכשיו יורד גשם, אתה רואה שקורה משהו? אני דווקא רואה הפוך, כל העלים נושרים, אבל כל הגרונום מתחיל יודע. עכשיו זה החיים של העץ. הוא מתחיל לספוח לשורשים את הנוזלים כדי שיתנו לו את האפשרות של הצמיחה. זה החיים שלנו. לכן ט"ו בשבט הוא חג מאוד חשוב. והוא לא רק בט"ו בשבט. ט"ו בשבט מלווה אותנו גם אחרי ט"ו בשבט. כל פעם שנעבור ליד עץ, שנדע, המציאות של החיים שלנו עתידה להשתנות לעתיד לבוא, כמו המציאות של העץ, אין בעיה של תוחלת חיים ואין קושי של פרנסה. אז אם פעם מישהו יגיד לכם, בול עץ, אל תיפגעו, דווקא תקבלו את זה כמחמאה. אולי אני מתכוון לאיזה מציאות עתידית, אני יודע. בסדר, אבל אולי. בעיקרון, זה למעשה הרובד של החג הפנימי. לכן, עכשיו אני סוגר קצוות. תמיד ט"ו בשבט נופל בשבוע של יציאת מצרים, של פרשת בשלח. אמרנו, מה הקשר? ט"ו בשבט עם פרשת בשלח זה יציאת מצרים. התשובה היא, ועוד איך זה הקשר? זה בדיוק הקשר. כמו שלעתיד לבוא, מציאותה של יציאת מצרים תחזור ולא תהיה מעוותת, אותו דבר גם מציאות החיים שלנו עתידה לחזור ולא תהיה מציאות מעוותת כמו שאנחנו חיים היום. כדי להגיע לעתיד טוב יותר, צריך להשקיע עכשיו. וההשקעה היא קטנה. מצווה ועוד מצווה, מעשה טוב ועוד מעשה טוב, זה נמצא בידיים שלנו. זה למעשה הרעיון. חגי ישראל, תדעו לכם, זה לא רק פלוקלור. אוכלים פירות יבשים, עושים ככה חגיגה וזה, שבעת המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל. אין לי בעיה נגד זה. החגים שביהדות יש להם רובד הרבה יותר עמוק.
שמלווה אותנו לכל השנה כולה. אז אם נצא מכאן בעזרת השם עם חיזוק קטן, ולו במצווה אחת קטנה שנתחזק, כבר אנחנו מקדמים את עצמנו לעתיד טוב יותר. לעתיד האילן, לעתיד הגאולה השלמה, לעתיד שנמצא ממש בפתח. אני רק דבר אחד יכול לומר, אנחנו נמצאים בסוף הדרך. זה אין ספק, אני לא יודע מתי יבוא המשיח. יש כל מיני נדים תאריכים, אני באופן אישי נגד תאריכים. נכון. כי תאריך יכול לאכזב מאוד, פתאום הגיע תאריך ולא בא המשיח ואנשים נשברים. אני נגד תאריכים, המשיח יכול לבוא בכל רגע נתון. בכל רגע נתון. אבל מה? אבל מה? זה תלוי בנו. כמה שאנחנו מתחזקים יותר, מקיימים יותר מצוות, ואל תזלזלו במצוות קטנות. כל מצווה, כל מצווה מצטרפת לחשבון גדול. עוד ברכה, עוד אמן, עוד פחות לשון הרע. כל התגברות הכי קטנה מקרבת אותנו עוד צעד אל הגאולה, ואנחנו כבר בסוף הדרך. הגענו כבר כמעט אחרי כל ההתגשמיות של הנבואות של התנ"ך, אנחנו נמצאים ממש ממש בפתחה של הגאולה. מתי זה יהיה? לא יודע. אבל אין לי ספק שאנחנו נמצאים ברגעים שהם רגעים שבכל רגע זה יכול להשתנות. טוב. אני רוצה לתת כאן רעיון למצווה קטנה, ובזה אנחנו נסיים. דווקא הרעיון הזה קשור לט"ו בשבט. ט"ו בשבט זה חג של ברכות. ברכת העץ, ברכת האדמה, ברכת שהכל נהיה בדברו, הגפן. אז בואו נעשה סדר בעניין של ברכות. ברכות הנהנים, ברכה שאתה נהנה, אוכל, נהנית, יש שני סוגים של ברכות. יש ברכות שאתה נהנה, יש ברכות שאתה רואה. למשל, יש ברכות הראייה, בן אדם רואה מלך, בן אדם רואה את הלבנה, קידוש הלבנה. כל הדברים האלו הם דברים שקשורים לראייה. אבל יש ברכות שהן קשורות לאן. למשל, בן אדם רואה את הים. יש ברכה על הים. יש ברכה שבן אדם רואה את הכינרת, אתם יודעות? ברכה, הברכה נקראת עושה מעשה בראשית. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. בן אדם רואה את הקשת. זה נקרא ברכות הראייה. כן. אבל אני מדבר כרגע על ברכות שאתה נהנה. לכן זה נקרא ברכות הנהנים. כל המזון זה חוש הטעם. גם נהנים, גם מריחים, יש לזה הרבה מאוד דברים. אז בואו נעשה סדר. יש לנו פה שולחן, יש לנו כאן עוגות, יש לנו פירות העץ, שזה נגיד ענבים, שבעת המינים, ותפוזים, שזה סתם פרי של עץ. יש לנו פירות האדמה, שזה בננות, אבטיחים לצורך העניין, ויש לנו ברכת שהכל נהיה בדברו, שזה יכול להיות שוקולד, מים, סוכריה וכולי. וגפן, טוב, זה יין, תמיד יין הוא משקה שהוא משקה חשוב. עם מה מתחילים? מה ראשון, מה אחרון, מה סדר העדיפויות? כל הברכות פה על השולחן. אז קודם כל, רגע אחד, אני אגיד לכם את המשפט, תנסו לזכור אותו. נוסחה. מגע אש. מגע אש. מגע בעין. מגע אש. קודם כל מזונות. מזונות. לכו על העוגה. אני בעד העוגות. לכו על העוגה קודם כל. תברכו ברכת בורא מיני מזונות. מגע. אחרי זה גימל. מה זה גימל? גפן. אחרי זה מיץ ענבים או יין. תואמים טיפה. משקאות חריפים, וודקה וכל הקשקושים. זה לא גפן. זה שהכל נהיה בדבר. רק יין. יוצא מן היין. אחרי הגפן, עין. מה אנחנו מברכים? פי העץ. רגע, יש לי פה, רגע, יש לי פה כמה סוגים. יש לי תפוזים, ויש לי כאן ענבים לצורך העניין. אז מה אני בוחר? על מה אני אעשה את הברכה? אחד מקבל את הברכה. פה זה שבעת המינים. אבל גם בשבעת המינים יש סדר. נכון. אם למשל, יולי, אם למשל, אני אתן לכם עכשיו. יש לי פה, חוץ מהתפוזים, יש לי תמרים, רימונים, יש לי ענבים, ויש לי תאנה. עכשיו, אני מברך בורא פרי העץ, אני פותר את הכל. השאלה היא מה אני ארים לברכת בורא פרי העץ וגם זית. זית הראשון. הראשון. למי שיש פחות גרעינים... הכל משבעת המינים, חוץ מהתפוז. יש פטנט. למי שיש פחות גרעינים הוא האיש שקרוב למילה הארץ. אני לא זוכר מה קרוב למילה הארץ. אבל לפי הגרעין. אז הנה, גברת כהן אומרת לנו את התשובה. שימו לב. לפי הגרעין, אנחנו נדע מה ראשון. הזית, כמה גרעינים יש לו? אז הוא מספר אחד. התמר יש לו אמנם גרעין אחד, אבל עם הפנס הזה שכאילו מפצל אותו לשניים. אז התמר מהו? שבעת
מספר שתיים. זאת אומרת, אם אין לי זית, אז ממלא מקום, בברכת פורה פרי עץ זה התמר. יפה. אני עובר הלאה, אך לאחר מכן יש לי את הענבים. כמה חרצנים יש בענבים? מספר שלוש. לאחר מכן זו התאנה, ובסוף זה הרימון שיש לו ריבוי של גרעינים, שהוא האחרון. לפי הגרעינים נוכל לזכור את הסדר, כי יש פה כל כך הרבה פרטים, אם לא נעשה איזה קוד כזה, לא נזכור אותו. אז עוד הפעם, מגע אש מזונות, זה הראשון, גפן, זה השני, אחרי זה עץ, אבל פה יש לי הרבה סוגים של שבעת המינים, אז אני נכנס פה לתת נושא, למי יש פחות גרעינים, מי שיש לו פחות גרעינים, הוא כביכול מקבל סדר קדימה ועדיפות, בירכתי בורא פרי עץ, פתרתי את הכל. הבא בתור, אש. א', מה זה? אדמה. אדמה. ושין, מה זה? שהכל נהיה. הנה, זו המסחה. שולחן עמוס, מלא לרווחה, אני רוצה לדעת מה להתחיל עם מה, מגע, אש, לפי הנוסחה הזו, תמיד קל לזכור. ואם חסר, אם חסר משהו, אז לקפוץ לברכה הבאה. מה קורה אם... מה קורה כאשר יש פרי שלא יודעים הוא עץ או אדמה? כמו קיב. אז או, שיש פרי שאנחנו מסתפקים האם הוא בורא פרי העץ או בורא פרי אדמה, אז הכי קל לקחת משהו ברור, כמו תפוח זה עץ. ובמקביל, בוטה... נגיד פרי חדש שאני רוצה לאכול ממנו. נגיד קיבי פרי חדש שאני רוצה לאכול ממנו, מה אני מברכת? אני לא יודעת אם זה עץ או אדמה. אז לברר. איך מבררים? אפשר להרים, אפשר להרים טלפון. לאחר שהוא מתמחה ברוחות. אגב, קיבי עצמו זה עץ, כן? אחד אדמה, אחד עץ. יש גם אדמה? אני ברכתי פורה פרי העץ, ומישהי אחרת אמרה לי אדמה. שהיינו ברש... הקיבי זה משהו שלא ידענו שזה. זה על הקיבי, בדיוק עכשיו זאת התחילה. רגע, יש פה מישהו שיודע איך הקיבי צומח? אני יודעת שהוא... על העצים. כמו עצים. לא כמו תוצדה. נכון, לא כמו תוצדה. אני אשאל שאלה אחרת. השאלה... שאל את רבי מחר. השאלה שאני אשאל היא שאלה פשוטה מאוד. האם הקיבי יכול להיות שהוא גבוה מאוד? אבל האם הגזע שלו נשאר משנה לשנה? אז זו השאלה שצריך לשאול חקלאי. אם החקלאי יגיד, זה מחליף את הגזע שלו, כמו הבננות שזה מתייבש, ואז צומח לך לשלוש מטר גובה שיח חדש. זה... אז בודקים את המציאות, מה המציאות של גדילת האילן. אבל זה פשוט מאוד לברר את הדברים הללו. אם יש ספק במציאות, המציאות לא ברורה, אז ברור שבמצב כזה הם הלכו עבור. אני צריך להבין במצב שאני... לא לאכול. היום זה קצת נדיר שאין דרך להתאכל. למה לא לאכול משהו ודאי? אבל... אבל... כן, הפתרון, או, אמרנו. רגע. הפתרון הוא כזה. או לברר, אם אי אפשר לברר, תאכלי בורא פרי העץ ובורא פרי האדמה, ובין שניהם הוא יצא ידי חובה, ואם לא, אז לא לאכול. לא יודעת מה לברך. האם שהכל פותר הכל נאמר על כזה מקרה? התשובה היא לא. זה מקרה שאני פשוט, זה ספק שאני, זה נקרא ספק שאני לא יודע, חסרון הידיעה שלי. אז תגדיל את הידיעה שלך. אם מדובר במשהו שבמציאות לא מוכרע מהו, זאת אומרת זה לא חיסרון בידיעה, הדבר הזה לא ברור מהו שהכל פותר הכל. אבל אם במציאות יודעים, רק אני לא יודע, אז תברר. תמתין, בלי לחץ, לא לאכול, תברר. או שתעשה את הפתרון שברכות שהן ברכות נפרדות. בבקשה. היום יש לוח ברכות. יש גם לוח ברכות, אבל לא תמיד יש שם את הכל. לא תמיד יש שם את הכל. כדאי לברר, אבל ברמת העיקרון... אם יש שם היקף גדול ומקיף של הדברים, אז כן. אז זה למעשה, וזה למעשה. אם אדם מתבלבל ותוך כדי ברכה, למשל יש לו פה איזה תפוח, ובטעות הוא ברך עליו בורא פרי האדמה, העץ. יצא ידי חובה. יצא? כי הוא תיקן תוך כדי דיבור. תוך כדי דיבור אפשר לתקן. בבקשה. עכשיו שאלה נוספת. רגע, הגברת, קודם. פרחית שעשויה... יש פרחיות שהן לא פרחיות אורז? כן. שהן תירס ודגן ביחד. אז ככה, מה קורה כאשר מדובר בתירס ודגן? השאלה הראשונה שאני אברר על מנת לקבוע את הברכה, האם הדגן
הוא מבושל או אפוי, או שהדגן מנופח. זה נראה כמו פריחים. אני לא יודע איך זה נראה, אני צריך לשאול את תהליך הייצור. אם אומרים לי שמנפחים את זה בחום, כמו שמנפחים את פרחיות האורז, חיטה שאני אוכל אותה איך שהיא חיטה, מה הברכה עליה? בורא פרי אדמה, זה קטנית. רק אם זה עבר תהליך של בישול או אפייה, אז הוא משתדרג למזונות. אבל אם זה כסיסה, לכסוס חיטה, הברכה בורא פרי האדמה. לכן, אם כמו שמנפחים, הרי פרחיות אורז, זה לא כמו אורז מבושל. אורז מבושל מברכים בורא מיני מזונות. אבל פרחית של אורז זה בורא פרי האדמה. כי זה לקחו גרעין של אורז וניפחו אותו בחום, זה אפילו בלי בישול. לא מבשלים את הגרעינים. אם תהליך הייצור שלקחו דגן וניפחו אותו, אז הוא כמו שלווה, בורא פרי האדמה, אני אברך על הפרחית בורא פרי האדמה. אבל אם מדובר בתהליך של ייצור שבו לקחו את החיטה או את הדגן ובישלו אותו, ואז ערבבו את זה ביחד תירס ודגן, הברכה בורא מיני מזונות. גם אם זה מעט דגן, גם אם זה 80% תירס ו-20% דגן. לכן, נכון, או כדאי לברר, או שכדאי לברר. אני אגיד לכם משהו, הנושא של ברכות הנהנין זה מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. אולי באמת, אתם יודעות מה? אני אשאיר את הנושא כרגע, לא סגור, אנחנו בעזרת השם, במפגש הבא, אנחנו נדבר על הרכבות של כל מיני דברים. היום דיברנו על הצורה הפשוטה, שהכל מאוד ברור, מזונות, גפן, אדמה, עץ, שהכל, מה הסדר של הברכות, שכל אחד אתה יודע מה הוא. אנחנו בעזרת השם בשיעור הבא נדבר על אכילה מורכבת. מה זה נקרא אכילה מורכבת? למשל, שיש לי מזונות עם בורא פרי האדמה. דוגמה, מרק ירקות עם שקדי מרק. נכון. או עם יטריות, יש הרבה ירקות ויטריות. נכון. קוסקוס, שאוכלים מזונות, שזה הסלט, ויש גם ירקות, ויש גם אוכל וקציצות, וכל הדברים הטובים. אז נדבר מה קורה שיש לי קערה, שאני אוכל, שהצורה של האכילה היא של כמה דברים ביחד. אז מה מברכים על הדברים הללו? אני אסביר את כל הדברים לאט לאט, אבל קודם כל, כמו שאומרים שהדברים הללו יהיו ברורים. אגב, אם לפחות אם הזכרתי, בנוגע למרק, מרק ירקות, עם קצת שקדי מרק, לא צריך הרבה כמו שהילדים נכנסים, אפילו עם קצת שקדי מרק, הברכה תהיה בורא מיני מזונות. ונדבר על זה. נדבר על פרחיות אורז, קורנפלקס, פירה שלקחתי את תפוח אדמה ומאכתי אותו, קונפינטריות, כל מיני ריבות. נדבר על כל שכבר לקחו את המוצר ועשו לו שדרוגים. ופה איך אנחנו מברכים, לאן הולכת הברכה? אז זה יהיה קצת יותר מתקדם בנושא הברכות, אבל היום מה שחשוב לי זה לפחות שנצא מפה בצורה מסודרת, על הדברים הברורים, מה סדר הברכות. אגב, משפט אחד ובזה אנחנו מסיימים. אם יש לי פה על השולחן עוגות ויין וכל הדברים הטובים, אבל אני לא אוהב עוגות. לא אוכל עוגות. אין בעיה, אני לא חייב לברך על זה בכפייה. רק אם אני מעוניין לאכול, אז אנחנו נכנסים לסדר הקדימה. אבל אם אני לא מעוניין, לא אוהב תמרים, הלאה, תעבור לדבר הבא. רק אם בן אדם אומר, אני אוהב את הכל, ואני רוצה לאכול הכל, פה חשוב, הברכות מקבלות את משנה התוקף. בבקשה. לגבי המרק, מרק שיש בו גריסים. כן. לברך מזונות. שזה למעשה הגריסים, גריסי פנינה זה שעורה. זה שעורה. נכון. שאלה אם לברך גם מזונות או אדמה? זה תלוי, אנחנו נראה איזה סוג של בישול זה. האם מדובר בבישול שניפח אותו עד כדי רמה של הידבקות? או למשל אלה שאוכלים קוואקר, קוואקר, זה גם שעורה, שיבולת שועל. אז באיזה רמה מדובר? אם זה ברמה כזו שזה עדיין משקה ונוזל, או שזה דבר יותר מוצק או דבוק, זה משנה את סוג הברכה, אנחנו בעזרת השם נדבר על הדברים הללו בהרחבה. ברמת העיקרון, שקדי מרק אמרת אפילו מעט, זה כבר מזונות. כי זה מאוד ברור. קשה, ברור, ודבר התופס בפני עצמו, זה דבר שאוכלים אותו. הגריסים, כן, בוודאי, כל מבטר, גם,
גם אם יישאר מרק בסוף, שזה בלי שום דבר, רק מרק, זה נפטר בברכה הראשונה. בנוגע לגריסים, זה יהיה ברכתו. אם זה מבושל ברמה שזה יתנפח, שהגרעינים נדבקים אחד בשני, אז ברכתו תהיה בורא מן המזונות, אבל זה תלוי כמה גריסים ואיך זה שמה. על זה אנחנו בעזרת השם נדבר. אז אפשר כבר לך למרות, אם זה נאכל ביחד לא מפרידים בברכות. לא מפרידים בברכות? לא מפרידים בברכות, זה נקרא ברכה של הצליחה. אם אוכלים את הכל ביחד, אז... טוב, אנחנו נדבר, נדבר על זה. זה נוגע, אני אגיד לכם משהו, זה מאוד חשוב, כי אנחנו כל הזמן מתמודדים עם זה. זה, המטבח מייצר לנו כל הזמן את ההכלאות ואת המאכלים המשולבים, אבל קודם כל היה חשוב לדעת את סדר הברכות והקדימות. בעזרת השם, השיעור הבא יעסוק יותר בנושאים של של ברכות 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 המורכבות. יש לי שאלה לבורא פלאי. אמרנו שאלה את עצמה? אני אבדוק את זה. שיביא לנו את פסוק. יש לי שבעת הרעים, אבל זה שהיה סדר של הגרעין. כן. אבל מה קורה כאשר יש לי מאחד הפירות פרישו חדש? אני יכולה לברך על הראשון שהחיינו? שאלה מצוינת. מה קורה שיש לנו למשל לצורך העניין פרי, שהפרי הזה הוא חדש, ושאני אומר פרי חדש, הכוונה היא שהוא לא נמצא בשוק בקירור. כי היום אתם יודעים שכמעט אין פירות חדשים, כי מערבבים את החדש עם הישן והכל נמצא בשוק. אני חושב שעדיין נשארו פירות עונתיים, אני חושב שזה גויאבה, שסק. אבטיח. לא, ענבים, יש עכשיו ענבים. יש ענבים. השוק מוצף, יש היום אבטיחים, יש עכשיו מגדלים בערבה. מה לעשות? היום כבר רוב הפירות, יש יבוא, יצוא. רוב הפירות היום אנחנו בבעיה, כי אין הבדל בין הסחורה החדשה לסחורה הישנה. אתם פה במושב מיד מבדילים במראה ובדם תוך שנייה, אבל בחוץ היום, אני מדבר בארץ כמדד ארצי, היום הסחורה מעורבת אחד בשני, היום אתם יכולים להגיע לכל סופר, יש לכם ענבים, יש לכם את כל פירות הקיץ בשיא החורף. נכון. מוצאים מכירו מה לעשות, וגם יש יבוא שמייבים הרבה מאוד דברים. לכן קצת נדיר לברך על פרי שהחיינו, כי אין שהחיינו, אבל לדוגמה, מה שלי ידוע, לפחות, אולי זה אותו גם זה עומד להשתנות, גויאבה ושסק, אלה הם שני פירות שעדיין נותרו עונתיים, לא תמצאו אותם לא בעונה שלהם. אז אולי גמיש מיש. עד עכשיו יש גויאבות. זה עניין מציאותי, אגב, והמציאות יכולה להשתנות. אנחנו בינואר. רגע, אומר הרב עובדיה חידוש. אם יהיה פרי, בורא פרי העץ, שהוא שהחיינו, וכנגדו יש שבעת המינים, ברכת שהחיינו יותר חשוב. קחי את השסק, תברכי בורא פרי העץ ושהחיינו כנגד כל השבעת המינים. טוב, נסיים. ברכות זה דבר נפלא, זה דבר מיוחד. באמת שיודעים, אתה מסתכל על השולחן פתאום, כמו שיש אנשים שמסתכלים על מזון יותר בצורה קולונרית, זה מושקע פה וזה מושקע שם, שאתה היום מסתכל, אתה מסתכל על הדברים אחרת. אני אולי אספר לכם איזה אפיזודה נחמדה. הייתי פעם בחנות פלאפל. ואתם יודעים שיש תור גדול, אז הוא מוכר כדי שהקונים לא ייכנסו ללחץ. אז הוא דוחף להם כדורים. היה פעם איזה אחד שרצה לעשות דיאטה, אז הוא בא לרופא, והרופא אמר לו, צריך ככה וככה. הוא אמר לו, אבל לא יכול להפסיק עם הכדורים האלה. איזה כדורים אתה לוקח שם ראשון? לא, לא, כדורי פלאפל, כדורי שוקולד, כדורים. אז הוא תוכף כדורי פלאפל שם על החבר'ה שישתקו קצת. מה מדרכים לו כדורי פלאפל? ההוא בא לקחת את הכדור, אמרתי לו, מה אתה מברך? שזה בפיתה, אין בעיה, מוציא לכם מן הארץ, נגמר. אבל כשהוא נותן לך כדור להרגיע אותך, לפני שאתה דוחף אותו לפה, מה אתה מברך? הוא אמר לי שהכל... אמרתי לו, ממה מורכב פלאפל? לחומוס, אדמה. אשרי המאמין. זה מאוד תלוי. רגע, כדור פלאפל, תשימו לב טוב, יכול להיות בורא מיני מזונות, אם הוא שם שם הרבה פירורי לחם. יכול להיות בורא פרי האדמה, אם כמו שהוא מבטיח שזה חומוס. וזה יכול להיות גם שהכל נהיה בדברו, כי יש שם הרכבים אחרים לגמרי, לא חומוס ולא לחם. אז אמרתי לו, אמר לי, אז מה אני מברך? אמרתי לו, צריך לשאול את המוכר.
אבל אל תהיה נאיבי שהוא הולך לספר לך מה הוא שם. לכן אין מה לעשות, אני למשל כהמלצה אישית, שאתם ממתינים לכדור פלאפל, ככל הנראה שלא ידוע מה אפשר לברך עליו. יש לכם שלוש אופציות, אני לא יודע מה הוא דחף בכדור. לכן, אם אתם יודעים שהוא אומר, אני שם פה חומוס והוא נאמן, אז אפשר לברך, בורא פרי האדמה. חומוס תוכן, זה בורא פרי האדמה. אבל אם הוא שם שם, אני יודע מה, כל מיני דברים אחרים, יותר לחם, פחות. לכן כהמלצה, תמתינו עוד כמה רגעים, ותיקחו את הפיתה, ותברכו המוציא לכם מן הארץ, ותפתרו איתך. טוב, נסיים בהפקעות, כן, והתבלינים. לא מברכים על הפקעה ביתית שעושים. מה? כדור פלאפל בהפקעה ביתית. נו, זה פשוט שזה שהכל. כן, אבל הם לא, הם לא, הם אומרים שהם לא עושים את זה, נו. טוב. נסיים בחידוש מתוך הספר זרע שמשון. החידוש של זרע שמשון הוא חידוש נפלא, ואנחנו מקדישים אותו להצלחת כל המשתתפים כולם בעזרת השם, לבריאות, הצלחה וברכה. אמן. בפרשה מסופר שפרעה רודף אחרי בני ישראל. אז זרע שמשון שואל שאלה פשוטה. הוא אומר, פרעה נתנו לו הרבה מחמאות. אכזרי, מחשף, רשע, חוץ מדבר אחד, הוא לא היה טיפש. טיפש הוא לא היה. אז תגיד לי, איפה השכל שלך? לפני כמה ימים קיבלת מכת בכורות, קמת באמצע הלילה, מת מפחד, אמרת להם לכו. מה אתה רודף להחזיר אותם בחזרה? רק צרות אתה תביא לארץ הזו. אז מה ההיגיון? איפה היה השכל של פרעה? ככה שואל הזרע שמשון, שאלה פשוטה. מה ההיגיון שהעיתונאים במסיבת העיתונאים שפרעה הודיע על שהוא הולך לרדוף אחרי בני ישראל, דחפו לו את המיקרופון ושאלו אותו את השאלה הראשונה, למה? אז את האמת היא, התשובה כתובה בתורה. מה פרעה אמר? אנחנו אומרים את זה בשירת הים כל יום. אמר, אויב, ארדוף, אסיר, אכלת, שלל. יפה. אומר הזרע שמשון, האויב אמר, אני רוצה לקחת את הכסף, אכלת, שלל. אומר הזרע שמשון, אם תשימו לב, כל הפסוק מתחיל עם האות א', אמר, אויב, ארדוף, באלף, אשיג, א', אחלק, גם כן ב', חמש פעמים את האות א'. למה חמש פעמים האות א'? עכשיו תשמעו דבר נחמד לחובבי המתמטיקה שביניכם. כמה זמן עם ישראל היה צריך להיות במצרים? 430 שנה. זה ככה אלוקים אמר בברית בין הבתרים. חשבתם פעם למה המספר השרירותי הזה? 430 שנה? לא 300 ולא 500? 430 שנה? על פי הסוד, אומר האריזל, שהקדוש ברוך הוא היה רצה לשעבד את בני ישראל במצרים חמש פעמים גימטריה אלוקים. אלוקים זה מידת הדין, שיעבוד זה דין. אלוקים בגימטריה זה 86. 86 כפול 5, 430. בפועל, לא היינו 430 שנה במצרים, לא היינו שורדים. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, אם יישארו עוד רגע, לא יהיה כבר את מי להציל. כמה זמן היה השיעבוד של הקושי הגדול ביותר? רק 86 שנים. מלידתה של מרים, ברוטו היינו 210 שנה במצרים. אבל השיעבוד, איך אומרים, הקושי, התחיל בלידת מרים. לכן מרים נקראת מרים על שם המרירות שהתחילה באותה עונה, 86 שנה. במילים אחרות, כמה חסר לנו להשלים את המכסה? 4 חמישיות, 4 פעמים 86. השלמנו את זה, אל תדאגו. בבל, פרס ומדי, יוון ורומא. השלמה על שיעבוד מצרים. זאת אומרת, במצרים פרענו 20% ובשאר הגלויות פרענו את כל הזה. לכן אנחנו היום נמצאים כבר אחרי הכל, באחרית הימים, כל החובות מאחורינו, רק לגאולה. אומר הזרע שמשון, ששאלו את פרעה, למה אתה רודף אחריהם? אמר פרעה, יש פה משהו לא נכון. אני יודע שהם צריכים להיות 430 שנה. עשו 20% וברחו, אמר, אויב, ארדוף, אסיג, הם רק נתנו רק חמישית. ומה עם 4 חמישיות? אז כנראה שהם יצאו לפני הזמן, יש לי יכולת לשעבד אותם. את האמת היא, הוא צדק. אבל הוא טע. הוא צדק שיצאנו לפני הזמן, רק הוא טע שאנחנו אמורים להשתעבד, לא אצלו. לא אמורים לחזור אליו, יהיה עוד גלויות אחרות. ולכן הוא יצא ורדף אחרי בני ישראל. בפועל זה לא קרה, סוס ברוחבו רמה בים, הקדוש ברוך הוא הטביע את כל המצרים, ואנחנו מתפללים שאנחנו היום באחרית הימים, אחרי כל השיעבודים וכל הדברים, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יראה לנו את הגאולה השלמה, במהרה בימינו אמן.